שלום לכם חברים, פה אני עסוק בפיתוח מגרש, קבלן שאני עובד איתו תמיד לוקח אותי כי אני מבין קצת בעבודה. הנה זה בית שהוא בנה, כמובן כל התשתיות אני הכנתי, ובדרך כלל אני אומר לו את כל המסגרות של החלונות ממד שישמור לי. פה הוא שמר לי, אני אקח את זה לבית, אני רוצה להראות לכם מה אני מתכוון לעשות. פה לרכב יש לי ואף גרירה. יש לי ואף גרירה, אבל להתחבר כל פעם לעגלה, רק בשביל כמה שקי זבל, כל מיני דברים כאלה, זה סתם בזבוז זמן. ככה אני רוצה לעשות מתקן מהמסגרת הזאת, מתקן שירד מהגגון, ישען קצת על הדלת, ואוכל לקחת סכין, להשליך, להחזיר את המתקן ונגמר הסיפור. אני אבנה את זה, בעזרת השם כמובן. פה רוצה להראות לכם, הרכב אצלי תמיד עמוס, זה רכב עבודה, אז אין לי מקום פה לזבל וכל מיני דברים. טוב, פה יש לי את המסגרת, אני אנקה אותה קצת, אקצר אותה, זה יותר מדי ארוך בשבילי, וגם צריך להיות תקן בחריגה מאחורה. כמובן שאני אשים משולש, אבל נראה נתקדם. פה הכנתי, זה יהיה הצירים שלי. אלה יהיו הצירים, נקה אותם, נכין. טוב, לקחתי אותו ברזל, במסגרת אחרת כמובן, והכנתי מעין וב כזה. וטבעות. טוב, פה הכל מוכן, אני עדיין לא רתחתי, אבל תשימו לב, זה מתרומם בלי שום בעיה, בלי שום בעיה. אני אחבר פה, אחבר בצד שני. טוב, חיברתי את הזרועות, מחוברות, אין שום בעיה. צירים במקום, בלי שום בעיה. עכשיו אני אמצא רשת, ואני אשים רשת למטה, ונמשיך. טוב, פה מצאתי רשת, אני אחבר אותה. לפני כן צריך לשאף קצת, והכל יהיה בסדר. טוב, הרשת מחוברת, חזק. הכל אמנם בפיקים, כן, כי זו רשת עדינה. הכל בפיקים. אין, זה צ'ק צ'ק. וניקח אותה לעשות ניסיון. ובכן, שני אבבים מחוברים ומונחים, מונחים על הגגון. שימו לב, פה אני אשים שקי זבל. ואין לי בעיה, צ'ק צ'ק, כל פעם אני רק צריך לשים אותו וזהו. החבלים אני אשאיר קבוע, ואז אני מקפל את זה וזהו, זה מתקפל. תשימו לב, זה מתקפל. ואם אני רוצה במקום אחר, אני שם את זה, כושר, בא אחר כך נפותח ונגמר הסיפור. תכף אני אלך להביא את השקי זבל. טוב. אני רוצה לומר לכם, יש לי הרבה זבל בחצר. זו הזדמנות לפני פסח, אשתי התחילה את הניקיונות עוד בט"ו בשבט. אבל אני עכשיו מתחיל. ואז יש לי פה זה זבל של מחרטת ברזל, פה הנסורת של מחרטת עץ, והאמת פה פעם ראשונה אני עושה, זה הזבל של אשתי, של הבית, אתם יודעים, לא שלי. ופעם ראשונה אני לוקח אותו, אני בדרך כלל לא לוקח את הזבל. זה החצר שלי לאט לאט תהיה יותר נקייה. אני ליד הפח, בדרך כלל ליד הפח הזבל אני מסתכל גם בצדים, אולי יש מציאות. היום אין. אבל עכשיו לזרוק את זה. טוב, אני סיימתי, שיהיה לכם הרבה בריאות, הרבה הצלחה.
אני אקפל את זה, אני אשים את זה בחצר. הרבה, כל טוב לכם.